Alla crocadule mala! Mira, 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 mira! Keep the ball, keep the ball! Keep the ball, voi Mihaela, voi! Keep the ball! Opal, opal! Good! Mai sta ceni! Bravo, buona, bravo, go out! Carol, go out! Jupiter! Hey! Hey! Mihaela! Thank you, Mihaela! Calm down, calm! Go, Carol, go! Yo, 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 yo
אלון, אלון, אלון! יאי, יאי, יאי! מה די? למה אני מגיע? מגיע! למה עוד אחת הלכת? שירה! ערך שתיים! הלאה, הכל טוב, הכל טוב, הלאה, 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 היי! ווי, טמבה, ווי! שימו לב למקום! ווי! הלאה, בונה, אין טיים! בונה, אין טיים! בונה! מיכאלה, בראבו! בראבו, פאנץ'! איי! גם פאול טוב, גם קאול!
בואי, בואי קרוב, בואי קרוב. בראבו, מצוין. הלאה, בנות, היי! בונה, בונה, בונה. לא, לא! גם איתה. עדן. צדרה, צדרה. Oh,
קרוב, הופה לעזרה. זהו פה. לא נורא, לא נורא, זה מצוין, זהו. זה מצוין, בראבו. עוד טיפה שחר. מיכל, לעזרה לרעות. היי, היי, היי. לאמצע! מיכאלה על הכדור, מיכאלה! מיכאלה על הכדור! אופן, אחד מספיק, אופן! רוני! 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 יבא! מיכאלה, תסתכלי על זני! היי, רעות! שימי לב שם! אם יש... זהו, זהו! בלי פאול! מיכאלה! לקחת, לקחת! לבד! חכי לרעות! כן! בואי רעות! כדור! כדור! תכי להם! תכי להם! יופי! עכשיו! עכשיו! חזק! לא נורא! שלי! לא נורא! שלי! לא ווינגן! זה עד אסטייק! נוע! נוע! תהיי בלמית! מיטל! בואי! תגיד לי איך לבור שם! שתהיה באמצע! היי! היי! מיטל! אסיה! בואי קצת שמאל! בור שם באמצע! בואי עזרתי לרעות! פליי סנטר! אסיה לב! ויטל, סקנד בול, קם ויטל, סקנד בול! בראבו! מיכאלה, מיכאלה! לא לצאת, לא לצאת! כן! טוב רעות! היי, היי, מיכאלה, עזרה! שלא תרים! שלא תרים! זהו! רגע, תראה מה הייתה. שופט, שופט! הם מרימות כל כך. Hey! We have 10 players!
אוקיי? ארוך. לונג בול, לונג בול! דני לונג בול! ויטל! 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 You can to the right until... מיכאלה, come inside! שבע! תניסו! קח! Go out, Carol! Sandra! Good! Bravo! Hey, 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 hey! Carla, Carla, vai, vai, vai! Bruna, Bruna! Bravo, Reot! Michaela, לעזור לה, Michaela, Michaela! היי! ברונה, גורם! ברונה! שחר צים! מיכאלה! מיכאלה, זהו, לאט, לאט, ראות! ראות, לרגל, תקבלי חזרה בארוב! לרגל! לא שוט! קרנור, החוצה, קרנור! Go out, go out! Danny, Danny! Michaela! Good! Look at you, Michaela! Mary, Mary! You're here! לא להאבד! היי, תופסת אותה! תופסת אותה! לא נורא, לא נורא, לא! לא, לא עושים פתאום! ויטל, ויטל! תזהרי! בואי ראו, בואי ראו! היי! חיילה! היי! היי, שימו לב! לא! מנשה! היי! אדביסים! היי! רייט בק! מיטל, כנסי לאמצע! מגיע הקרנוב! רוני, ספקו על הבלמיות, רוני! בואי, בואי, מיכאל, בואי! פס! לא, לא, לא! היי, פוזישן, היי! פוזישן! איטליו! מיכאלה, יופי, עזבי אותו, מצוין! תנסי להם, תנסי להם את העמדן, תנסי להם את העמדן. מיכאלה, עזרה, מיכאלה. בראבו, קרן אור! לא לאבד! וואן שוט למעלה! למעלה! כן! מיכאלה חייבת עזרה, מיכאלה! אלון, אלון! ראות, בואי ימינה, ראות!
רוני! דני! שחייה לבלמים! דני, לא אונבול! בואי, ראות, בואי! היי, דני! היי! שקל בול! גול בונה! גול! הנה ראות, ראות! When you can change side with Salisu. When you can. Don't go. Oh, Dani! Good! Go, Sad, Reut! Go, Sad, go, go! Go, Sad, go! Ante! Ante! One on one, hey! Opal, Eden, Opal! Eden! Sandra! מנשה!
בואי מיכאלה. דני, דני! קם ברונה! לוב, קרוב, קרוב, קרוב! זהו, מצוין! בראבו של עבודה! ברונה, בראבו! קרוב! Ante, go inside, Ante, middle, middle! No, Ante! Quick! Now, now Ante! Good! Zeu, Mitsuyan! Buna, go! Buna, go! Susu, hala! Reu, khetsi, khetsi, Reu! כל אחת אחת. זהו, לעמוד, פוזישן, היי, פוזישן. בואי, בואי. היי, אופן, עד הסוף, מצוין. היי, דן. בראבו. ביטן, ביטן, ביטן. One one, you go with her. למה לא קרוב? דני! דני, דני! ברונה, go! Ante, you! Bravo, go, Dani! Boy, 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 boy! Oh! Ante!
למעלה, צילה. כאן! שומעים לבול! שים לבול! Thank you.
Under you! Go, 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 go! ויטל. במקומי ויטל. במקומי. ויטל יוצא. ויטל ו... יופן. ויטל ויטל. 22 יש עדיין. אנקר. Go back. Piro, Luisandra, Sandra, Lechi Achora, Lechi, Piro Smola, Boy, Reut, Boy, Hey, you ball by Enter. Dani!
דני! בואי עד קדימה לכדור השני, בואי! רבו קרן אור! רבו! לשמור ביו, לשמור! אנטר, אנטר, אנטר! רבו, אור, אור, אנטר! בירו, חוזרת, בירו! בירו! אנטר יו, אנטר יו! אנטר! ליב, ליב! יובל, בואי עד קדימה, יובל! כן!